למה בנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ' זו השראה לפרסונה 3? נתחיל בכך שהסדרה של בנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ' במקורה יצאה בין 2003 ל-2004 והמנגה הסתיימה ב-2005 לעומת פרסונה 3 שיצאה ב-2006. הזמנים כבר מסתדרים. עכשיו, מהן החוזקות של בנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ'? זוהי סדרה יפנית הידועה כהיותה עם סטייל יפה סלש חמוד, מוזיקה מטריפת חושים, ועונות בהם במהלך הסיפור קורים דברים גם רציניים וגם שטותיים, עד שלבסוף מתקרבים לסיום הסיפור שם שיא העומק מתגלה. פרסונה 3 הוא משחק עם אותן החוזקות, צירוף מקרים לא נראה לי. מכיוון שבנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ' גם הובילו להם מכניקות ידועות בפרסונה 3. הדמות הראשית, היותה הנערה הראשית בסדרה, הינה לוצ'יה, והגבר הראשי הוא קייטו. פעמים רבות בסדרה ניתן להבחין בהם לובשים חולצות עם כיתוב פי 3, לוצ'יה עם לבוש ורוד וקייטו עם לבוש כחול. זוהי השראה מדויקת לפרסונה 3 פורטבל, שם ניתן לשחק כגבר בצבע כחול או אישה בצבע ורוד. ובכן, נכון, בפעמים אחרות רואים אצל קייטו חולצה אדומה, או לפחות העיצוב אדום, בכתוב D4, שזה כמובן אזכר לרזידנט איבל 4, לפי העיצוב והספרה 4. אבל לדעתי מדובר בקולב רחוק, כי רזידנט איבל 4 מיוצר על ידי קפקום, שעשו את דביל מיי קריי, שעשו את דנטה, שזה מתחיל ב-D גם, שהופיע בשין מגמי טנסי 3, שהוא חלק מהתהליך לקראת פרסונה 3. שני החלקים הבאים כוללים כלכלנים מינוריים עד בינוניים, והחלק שאחריו כלכלנים גדולים לסופים של שני הסיפורים. אז נא לשים לב ולדלג לזמן המצוין על המסך במקרה הצורך. אם כבר דיברנו על צבעים, ידוע לנו צבעי הקאסט הראשי של בנות הים, וכמו כן גם צבעי הקאסט של פרסונה 3. צבעי 7 הנסיכות, ורוד האדמדם, תכלת, ירוק, סגול, צהוב, כחול, אינדיגו וכתום, מצוינים בדמויות הנ"ל. בנוסף האפור הכהה שייך ככל הנראה לגייטו, המדריך. והצבע האפור הבהיר מתייחס ייתכן להיפו, כאשר הוא פגסוס ים, או בכלל קרוב ללבן של אקווה רג'ינה סמה. האדום הכהה בהחלט לא משומש בבנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ', לכן במהלך הסיפור של פרסונה 3 כבר אין לנו את שינג'י. כן, דיברנו על היפו. ההשראה המרכזית שלו אמנם לא הגיעה לפרסונה 3, אבל כן לפרסונה 4. קומה, או טדי באנגלית, הוא המסקוט, וצבעיו העיקריים הם לבן, כחול ואדום, כמו היפו. בנוסף לזאת, בהמשך הסיפור יש לו את האופציה להפוך לפאקבוי בלונדיני. שוב, כמו היפו. עדיין לא מאמינים לי? אין שום בעיה. בסיום של עונה שנייה של פיצ'י פיצ'י פיץ', הנבל הראשי, מיקלו, במשבר חיים ותוהה האם כדאי לו להמשיך לחיות בכאב רב, או למות פיזית ומטאפורית, כדי לגמור את הסבל ולהצטרף לקרובים שלו, שכבר עבדו לפני שנים. בסיום הסיפור של פרסונה 3, הדמות הראשית גם היא מסיימת קרב אדיר, שבעקבותיו מונע כאב רב, ומת פיזית ומטאפורית, ומצטרף בנחת להוריו שגם הם עבדו. לאחר נימוקים אלו, זה ברור מאליו שהאטלוס מעריצים גדולים של בנות הים פיצ'י פיצ'י פיץ'. מי ייתן ויום יבוא בו נראה קולאב של פרסונה יחד עם בנות הים. תודה על הצפייה, אם אהבתם אז תודה רבה, מוזמנים לכתוב מה דעתכם על אנקור.